היי אמא יקרה, אני נמצא על פסגת מאונט לוקסמור במקום שנקרא הקפלר. המון רוח, נוף מטורף לגמרי, פשוט מדהים. ומה שאני רציתי, אם אתם שומעים אותי עם הרוח, שמעתי שהאחים החמודים שלי מארגנים איזה הפקה לקראת יום הולדתך. אז אני רציתי לאחל המון מזל טוב ליום הולדת ה-60, ולומר תודה רבה על כל השנים וכל החינוך והתמיכה וההקשבה וההבנה, כמו שרק את יודעת לתת. גם בטיול אני מרגיש את זה וגם בכלל. אז כן, אז אני מאוד ילדים וקצת פלצנים, אבל ממש תודה על הכל והמון מזל טוב, ורק אושר ואושר ועוד 60 שנים של עשייה ואושר וחיוך ואהבה. וזהו, מתגעגע מאוד ואוהב מאוד. זהו, מזל טוב.